יש עוד סרטון שלו. איך קוראים לו? זה אורי... ככה הבאנו את זה בתור אתנחתא. מי ראה את זה אגב? מכתב אמיתי שיצא ממשרד החינוך והגיע בסופו של דבר להורים של ילדי גן. למעשה מה שלא נקרא את זה, אבל כתוב פה, יש פה הוראות להורים, מבקשים לשיתוף פעולה שלכם, הורים וילדיכם, אצלם שולחן השבת, אמא ובת מדליקות נרות שבת, אמא ובת, אבא ובן מברכים על היין, לכתוב קצת לקבלי שבת בבית, מאכלים, בסדר? משפחות שלא מקבלים, וזה התחילו לספר מנהגים ומאכלים, וכיצד מקבלים את השבת בביתם, כלומר, משפחות שלא מקבלים, וכיצד הם כן מקבלים. בכל זאת שיספר. זה בדוחק זה כן נכון לשם. עכשיו, יש הרבה אנשים שהתרכזו מאוד מהמכתב הזה. עכשיו, זה מכתב תמים, כלומר, אני מנסה לחשוב ממי שכתב אותו, מכתב מאוד מאוד תמים, שמנסה, חבר'ה, בואו תקרבו את הילדים לערכים של המשפחה, לערכים של הקהילה, שקצת תעבירו להם את המסורות שאתם גדלתם עליהם, שאני חושב שזה נהדר. כלומר, להעביר מסורות שעובדות מאב לבן, כן? זה רצינית עם הניסוח. כן, אנחנו תוקפים פה בכמה רמות, אבל הנאיביות הגדולה של הדרישה הזו היא בעייתית. מי ראה את הסרטון על הפסטיגל? כן, זה מטורף.